שבין הים לחדרה. בין הים ולבין החולות. יש מקום שבו זורחת את השמש, בלילות. והנה אנחנו נמצאים פה. ממש מקום נהדר. הייתי יכול לגור כאן. עץ חירוב. כל מה שצריך. זה סלסלה כזאת שאוספת מזון. תשב לך בכיסא, תקרא ספר טוב. מכיר את הספר הזה קצת? יש פה הכל, חבר'ה. רק לבוא ולהתרווח. יש פה עוד אנשים שמטיילים. אבל הכוכב של התוכנית שלנו היום הוא הנרקיס. אז זה לא הנרקיס המצוי. זה נרקיס לבן, קטן וחמוד. אז יאללה, להתראות בשבילי ישראל.